עכשיו אנחנו עוברים לסיבוב השני, יותר קצר קצת. קצת זה 50%, זה די הרבה. אביתר, סיבוב שני, קדימה. שתי הערות. אחת, למיטב זיכרוני, בריטניה התקיימה לא רע בלי חוקה, ודווקא הגיעה לעוצמות אדירות. אני לא רואה חיוניות בחוקה, אני לא פורמליסט כזה. דורובסקי, תקשיב, זו תשובה לך. אני חושב שגם לא בלי מסכים. גבולות מוגדרים אפשר לחיות, ואם אתה רוצה, יש לי גבול מוגדר בהבטחה. פרק ט"ו, ספר בראשית. כן. עכשיו, דבר שני. זה לא נכון שחונטת המשפטנים בראשות בג"ץ והרועצת המשפטית חונקת את המדינה. היא עושה את זה רק מפני שהחונטה של הגנרלים עומדת מאחוריה ומאיימת על שאר הרשויות, כלומר הכנסת והממשלה. ולכן צריך לפרק את שתי החונטות האלה מהר, חזק ובאופן מאוד לא אלגנטי. עכשיו, דבר שני, שלישי, גיוס חרדים זו בעיה. למיטב הבנתי, ואני קצת עושה כמה שנים במדעי החברה, אי אפשר לכפות על אנשים דברים שהם לא רוצים, בעיקר כשהם מאורגנים וחזקים. ולעומת זה, כשאתה מסתכל גם במבט על וגם במיקרוסקופ לחברה החרדית, אתה רואה שהיא משתנה ולאט לאט רובה מקבל את המדינה, והשינויים האלה ימשיכו אם לא יתקעו להם אצבעות בעיניים. הנושא שעלה עכשיו זה עוד טרלול שמאלני שנועד לפרק את הקואליציה, להרגיז את החרדים, ואז אולי להעביר אותם לצד השני, לצד של השמאל, שייתן להם כל מה שהם רוצים, כמו שהוא נתן לערבים כל מה שהם רוצים בשנתיים או שנה וחצי האומללות שצמד הליצים שלט כאן. אלה שלוש הערות על מה ששמעתי. עכשיו לגבי העניין העיקרי, ארצות הברית. אמרתי כבר מזמן שהממשל הדמוקרטי, מה שנקרא הממשל של ביידן, כלומר ממשל ביידן ששורט לעייפה פקידים שמונו על ידי אובמה, חוסיינוביץ', מיועד, סליחה, מתכוון להשמיד את מדינת ישראל. אני לא בטוח שהוא יעשה את זה אקטיבית, אבל הוא ישמח לסייע לכוחות, והוא מסייע לכוחות למשל, עכשיו הוא העביר 10 מיליארד דולר לאיראן. איראן העביר, נו, אז מה? זה רק כסף. וכולי וכולי וכולי. הוא, גם ממשל אובמה וגם ממשל ביידן, העמיסו עלינו טובות בסיוע צבאי נדיב. כמו סוחר סמים שמפתה לקוח חדש על ידי זה שהוא נותן לו הרבה סמים חינם, ואז הוא הופך למכור והופך לתף פי שלו. כתוצאה מכך אנחנו ביטלנו את מרבית תעשיית התחמושת, אנחנו הסכמנו לכך שהאמריקאים מדכאים את חברות הסייבר ההתקפי הישראלי, ועוד כל מיני עניינים קטנטנים שלאט לאט מפרקים את ישראל מנשקה. זה שסייבר התקפי בארץ משמש לרדיפת אזרחים ולא לרדיפת האויב, זה כבר סיפור אחר. זה כי
חונטה המשפטנית וחונטת הגנרלים מושחתת, מושחתות. לא, זה כי הם למדו את זה מארצות הברית. שם מה? הדוקטרינות האלה פותחו בארצות הברית עוד כן, בשנות כן. ה-60. גם הדוקטרינה של אובר לאסוף מידע על פוטנציאל שיכול להיות מנהיג, כדי שיהיה לך חומר לסחוט אותו. וזה מה שעושים. זה מה שעושים, זה מה שעושה כרגע הפרקליטות וחלק מהמשטרה, עושים את זה בריש גלי. וכל זה נעשה מתחת לפני השטח, כי התקשורת מעוניינת בתהליך ולא מעוניינת לעצור את התהליך הזה. ראו דוגמה העדויות במשפט נתניהו, שמגלות שחבר, מה שנקרא ביידיש קליקרס, ניהל את התיק בהפרה מוחלטת של כל החוקים האפשריים. על כך אמרתי מזמן שהפרקליטות היא ארגון פשע מאורגן, אין ספק. אנחנו רואים את זה בביצוע. עכשיו, ארצות הברית והעובדה שביידן הלך, אני חושב שאתמול בערב או היום בבוקר, שזה הלילה האמריקאי, תמך בדברי שומר, מלמד שהכל מתואם. ביידן לא רוצה שננצח. ביידן או ביידניזם רוצה שעוד פעם חרבות ברזל, יהיה עוד סבב כושל של צבאנו ברצועת עזה, ועל ידי זה נהפוך את 134 החטופים לגלעד שליטים, נשלם עליהם מחיר יקר, ובזה נקבע את מה שאמרו חז"ל, פדיון שבויים הוא חובה קדושה, אבל לשם תקנת הציבור. כלומר, אם האויב החוטף הופך את זה למקצוע שמאיים על העם היהודי, לא פודים שבוי, כדי לא לעלות את מחירם של השבויים. טוב, הדוגמה המפורסמת... סליחה? בוא נעצור פה. רגע, אני עוד משפט אחד וזהו. הדוגמה המפורסמת זה הרבי הרבי מרגינסבורג, שקלעו אותו ודרשו, זה היה באלזס למיטב ידיעתי, ודרשו עבורו מחיר שהרבי חשב שהוא יקר מדי, והוא אמר לאנשיו לא לפדותו, אלא נשאר עד יום מותו בכלא של אותו נסיך מקומי. טוב, יוסי, בבקשה. כן. 5 דקות. קיסינג'ר אמר, להיות אויב של אמריקה זה מסוכן, להיות ידיד של אמריקה זה קטלני. וזה בדיוק היחסים שאמריקה מנהלת איתנו מזה זמן. ולא נלך רחוק, אלא והגיע לאוקטובר 22 עם הסכם ההונאה הנוראי בהיסטוריה של עם ישראל, כאשר הנשיא ביידן והנשיא מקרון בבגידה אולטימטיבית של לפיד, ראש הממשלה הזמני במעבר, וגם באישורו של בנט, וגם עם תמיר היימן, ראש אמן, וכל בכירי מדינת ישראל, מסרו לאויב החיזבאלאי, אחרי שהוא ירה עלינו 3 כטב"מים לצילומים לכיוון הכריש, 860 קילומטר מרובע של מים כלכליים, כאשר בסופו, בטענות שזה ייתן ללבנונים המסכנים ארוחה למשבר הכלכלי שלהם, למה שהבנקים שלהם קרסו. בקיצור, שיהיה שניהם ווין ווין. אבל
בסופו של יהיה דבר זה... פרטנר, כמו שאומרים. אבל בסופו של דבר, חיזבאללה, נסראללה, מיד אחרי זה הכריז, ההסכם הזה הוא הסכם קנייה של ישראל, ואנחנו לא מסכימים, ואנחנו דורשים גם מעבר לקו של ה-20, את הקו הזה שבעצם גם קריש נמצא שם בתוכו. בקיצור, ההסכם הזה עם הקואורדינטות שמסרנו 860 קילומטר מרובע של מים כלכליים, הוא בעצם היה אחת העילות להתנהגות הזאת של החיזבאללה בימים של ערב מלחמת חרבות ברזל. אמריקה יש לה את האינטרסים שלה, ואמריקה תעשה הכל על מנת להישרד מה שעושים בנושא הזה של שהזכרת כאן, אביתר, תוכנות הסייבר, כן? בסופו של דבר, למי שהם רצו להיטיב, לאהוד ברק, שיש לו חברה שמייצרת בדיוק את אותם דברים. אראגון, שמע. כן? אותו מוצר שנחסם שם, אותה חברה, שכחתי את שמה. NSO. NSO, הם מכרו, הוא מכר ונהנה, הוא מוטב. כל ההטבות שניתנות לקציני צהל, כולל גם לשופט העליון היום, נשיא בית המשפט הזמני, עוזי פוגלמן, הוא גם חלק מאותם מוטבים של קרן, של וקסנר. הוא היה שם שנתיים בהרווארד. גם גולדפוס. וגם גולדפוס, וגם גולדינר מפיקוד צפון, ופינקלמן. הם כולם החבר'ה שהם מוטבים של אמריקה, הם מחויבים לה. לכן, הבעיה שלנו היום היא אותה קבוצה של מוטבים, של ההגמוניה. אני קורא להם בקיצור הקפלניסטים, כוח קפלן עם הדגלים השפורים, איך שתקרא להם, החבר'ה של ותיקי מלחמת יום הכיפורים, הם כולם נשענים סליחה, על אני הכוח, גם ותיק על מלחמת הכוח יום הכיפורים, והם לא מייצגים אותי, וגם אתה. בוודאי, אני טוען שאנחנו אחרי המלחמה נצטרך לנהל מאבק איתנים באותה חונטה משפטית, כאשר היועמ"שית מיד הברזל של בבית המשפט העליון, והם בעצם כולם נשענים מהאקדמיה והכלכלה ו-12 הטייקונים הגדולים שעושקים את עם ישראל היום בפרוטות שנשארו לו אחרי כל המשבר הגדול. חייבת להיות רפורמה אדירה, וזה יכול... מרגלים בוגדים 1937. ואין ברירה, יש חוק אחד שנצטרך לחוקק אותו מיד אחרי המלחמה. את חוק פסקת ההתגברות המוחלטת על בית המשפט העליון. מפני שאנחנו לא היום... צריך לחוקק חוקים, צריך פשוט לסרב לבצע את פסק הדין, כמו שעשו בעקרית וברעם, כמו שעשו בעניין שייב, כמו שעשו בעניין חנן אחמר ועוד בעניין. אבל יתר, תן לו להמשיך. יתר, היועמ"שית יש לה יד ברזל, היא כופה על הממשלה. אין לה יד ברזל, אם אתה תגיד לה לא, אז לכן פסקת ההתגברות היא תנאי לרפורמה גם בצה"ל. תן לו לדבר. פסקת ההתגברות המוחלטת, שתהיה אולי לתקופה של 5-10 שנים נניח, שהיא לא תהיה מוחלטת לתמיד, היא חייבת להיות על מנת שנוכל גם לשפר את צה"ל, לבנות אותו מחדש. כי אחרת יהיה למצב שכל הקצונה הזאת שנלחמת על חייה עכשיו, וגם מסכלת מהלכים מדיניים, על מנת לשמור על הקיום שלה, היא צריכה ללכת, וצריכים ללכת לבנות מחדש את מבנה צה"ל, כי הוא לא ייתן לנו אפשרות לעוד מלחמה כוללת, שגם המצרים והירדנים חלילה ייכנסו לדעת. טוב, בוא נעצור פה. יצחק חודורקובסקי, 5 דקות, בבקשה. שנייה, 21, 14, 22 שניות. דבר ראשון, אתה, מישהו יודע מה זה כלי נשק רוני? תספר. זה חתיכת פלסטיק שבפנים שמים אקדח גלוק או שיריחו. כן, אני מכיר. וזה מה שחושבים שצריך להיות
בנשק של הגנת יישובים וכיתות כוננות. בדיחה. סליחה, זאת אומרת שהם מגדירים טווח יעיל 50 מטר, אבל כנה המסכן הזה של אקדחצ'יק מסכן לא נותן את אותו, ולהתרגל לדברים כזה עם הבליסטיקה קרובה למרגמה זה צחוק מהעניין. ניסיון לקחת נשקים כיתות כוננות. כיתות כוננות בערים ולרכז אותם במחסנים צבאיים זה פשע. זה פוליטיקה שהיה ושיהיה. הם פוחדים. זה ב-7 באוקטובר. אביתר, אתה מפריע לו. תן לו להיכנס. אני חושב שהם מכינים עצמו למלחמת אחים ומנסים להפריד ציבור מהנשקים, וזה הפוליטיקה שמתחילה, שגם סיימה את האפשרות לאפס נשק, סיימה את האפשרות של אימונים. מעניין שמפעל ענק שיש בנצרת עילית לא מספיקה בשביל למלות את החוסר בתחמושת בחנויות, וכל הפקודות שמחלקים את 100 כדורים במקום 50 בבלתי אפשרויות במצב חוסר תחמושת בכל החנויות, ומחיר עלה. כל הסימנים הזה זה סגירה, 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 סגירה ידיים על הגרון. אין אמון בין שלטון לעם, אין אמון בין חיילים לקצינים, יש ניתוק בין כל המערכות ששולטים לכל המערכות במיסים שלהם ממלאים את הכיסים שלהם. זה הכל. טוב. אלכסנדר. טוב, נדבר מהר. לגבי הדברים של אביתר וגם יוסי, אחת הסודות הכי גדולים של המדינה, שהיה ידוע עוד בהקמתה, זה שדווקא כן יש לנו הרבה מאוד נפט מתחת לאדמה, וההחלטה אולי הכי נכונה של בן גוריון הייתה בכוונה לא לתת גישה לנפט הזה לאף אחד, כי ברגע שיהיה משהו ששווה לגנוב פה, יבואו כל מיני צרפתים ואמריקאים וכמובן בריטים, ויארגנו שיהיה יותר נוח לגנוב את זה, על ידי זה שיהפכו אותנו לרפובליקת בננות. השיטה הזאת החזיקה עד שהפכנו למדינת הייטק. ועכשיו יש לנו אמנם לא הון של מחצבים, אלא הון אנושי, שבמונחים כספיים הוא יצא יותר גדול אפילו. ועכשיו, כמו שתיארנו את אהוד ברק שפועל כסוכן של אינטרסים אמריקאים, והוא שודד את ההון האנושי שלנו לטובת אינטרסים זרים. בדומה לאיך שיאיר לפיד שדד את מצבור הגז. מידי ישראל לידי לבנון, שממנה יותר קל לגנוב את הדבר הזה בלי לשלם מיסים. ישנה גם פרשת שדה הגז באזור מול עזה. יש עזה, יש חלץ, יש את רמת הגולן, יש לא, את לא, הכיבוח לא מדבר, ליד ראש אני העין. מדבר על העברת זכויות לגורם זר. אני מדבר בקונספציה יותר רחבה, שברגע שיש מה לגנוב, יהיה מי שינסה לגנוב את זה. אז היה יותר זול להישאר מדינה ענייה מאשר להיות מדינה עשירה שרוצים שיש מה לשדוד ממנה. זה עניין אחד.
עניין שני, אני אשלים את ההודעה שחדרקובסקי ניסה להגיד לפני שבועיים על חשבון הזמן שלי, שבשנות ה-90 היה קבוצה של יוצאי ברית המועצות שניסו לממש דברים שאמרתי בעבר, של לתת אימון צבאי מחוץ למסגרת הצבאית הרשמית, ואספו גם אנשים, אספו מתקנים, אספו ציוד, אספו תקציב, הכל היה מוכן, ואז הגיעו אנשים מהצבא להפריע להם. ולמה הם לא רוצים שיהיה את האימון הצבאי הזה? כי כמו שאמרנו, הצבא הוא ארגון דתי, וברגע שאנשים יקבלו אימונים צבאיים מחוץ למסגרת הצבא, לא יהיה להם יותר אמונה במנהיג הדתי שלהם, שזה הקצין, במיוחד הקצין הבכיר. כי ברגע זה היסטוריה שקרה אצלי. זה מה שאמרתי, כן. ניסיתי לארגן את המכינה קדם צבאי שיכולה להכין את הצלפים. כן. ולסיום, אני יודע שמספר גדול מ-0 של אנשים התגעגעו לזה, לכן אני אספר עוד סיפור על החברה לשעבר שלי. סיפרתי גם בתרבות שהצאתי. נו, לפחות 8 ונשאר לי לפחות עוד 5. סיפרתי אותו אצל צייטלין, אז אני לא אפריד את הצופים גם פה. אז כאשר עברנו לגור ביחד בדירה בפתח תקווה, אני שומע רכשים מהמטבח בלילה, והבנתי שיש לנו ג'וקים. אז אני אומר לה, זה ג'וקים, אנחנו צריכים לטפל בהם. היא כזה, לא, אל תיגע בהם, הם חמודים נחמדים, הם אפילו עומדים במקום ומרשים לי להרים אותם מהאצבעות, כי הם מרגישים שאני לא איום, אני מחזירה אותם לבית שלהם מתחת לכיור. אני אומר לג'וקים, זה לא חמודים נחמדים, הם מפיצים מחלות, אנחנו נהיה לא בריאים. היא אומרת, לא, הם נחמדים, אל תפגע בהם. אז כדי לא לפגוע ברגשות הליברליים העדינים שלה, מצאתי את עצמי מתעורר באמצע הלילה כדי לשטוף כלים, כדי שלג'וקים יהיה פחות מה לאכול, שלא יתחילו... איך חברה מטורללת הייתה לך? היא לא מטורללת, היא קיבלה חינוך לא נכון בתואר ראשון לפילוסופיה. אהבת צוקים, אה? הם נחמדים חמודים, הם... היא אמרה לי לא לפגוע בהם, אפילו היה לנו פעם שרציתי, היינו ביחד בקניות בסופר, ורציתי לקנות תרסיס נגד ג'וקים, היא אמרה לא, אנחנו לא נצא מפה עד שאתה לא תחזיר את זה למדף, והייתי צריך זה, ומאחר והיא לא צופה בתוכנית הזאת, אז אני ארשה לעצמי לספר את הסוד הנורא, שמתוך 5 ג'וקים חיסלתי 3, וחיסלתי אותם בהדרגה שהיא לא תשים לב שהם נעלמו. היא עדיין תראה שיש ג'וק או 2, אבל היא תרגיש כאילו הם נעלמים פחות, ולא שאני רוצח אותם בשקט. אבל תגיד, אז... הסיפור הזה הוא גם משל למשהו ביטחוני? בטח. מה הנמשל? באותה צורה שהיא חושבת, קיימים גורמים באמריקה, או בשמאל הישראלי, שחושבים שגם חמאס, הם לא יצור נוראי שמפיץ מחלות, אלא הם חמודים נחמדים שאפשר לגעת בהם עם האצבעות. ולהחזיר אותם לבית שלהם, בזכות השיבה. ובאותה צורה, מערכת הביטחון שלנו, במקום להסכים עם הטרלול הזה, צריכה לרצוח אותם בשקט, אבל בקצב מתגבר, במקום להחזיר אותם לבית שלהם מתחת לכיור. ובאותה צורה, כרגע ברצועת עזה, יש לנו את החמאס, כי אם אני אגיד על שאר הלא חמאסניקים שהם ג'וקים, אז כמו אלכס צייטלין תצטרך להשתיק את הקול שלי, שכדי לא להפר את זכויות היוצרים של יוטיוב, אז גם שמה את הג'וקים מפיצי המחלות, צריך לא להכניס חזרה לבית שלהם מתחת לכיור, אלא לחסל אותם. טוב, בוא נמשיך. יואב. כן. קדימה. מספר דברים. דבר ראשון, אסור לרסס נגד ג'וקים, כי זה גם ריסוס נגד בני אדם. דבר שני, אי אפשר להפיץ מחלות. דבר שלישי... בקטריות. בקטריות מפרקות את מה שכבר מת. עכשיו, אם אני יכול לעשות רגע בקצרה סקרין שייר... עשר. חכה. סקרין. איפה זה? כן, הנה. קיבלת אישור.
אוקיי. איפה זה? הנה. כיוון שהעיפו אותי מיוטיוב, אז יש לי אתר באודיסי, ODYSEE, ופה באתר הזה יש לי המון סרטים שהעליתי. נו. יש פה לדוגמה את הדיאגרמה של ה... וגם מסמכים של השליטה. אתה יכול להגדיל אותה קצת שנבין? אל תעלה. מעיפו אותך ביוטיוב, אתה רוצה שגם אותי יעיפו? אוקיי. לא, אל תדאג, היה להם תביעה גדולה על זה בארצות הברית, אז רמבל הכריחו את גוגל כן להציג פרסומות שלהם, אז זה לא מהווה הפרה של חוקי שימוש שלהם, להראות פלטפורמה מתחרה. טוב, יאר, עזוב את זה, בוא תמשיך. אוקיי, אז נעשה סטופ שייר. כן. בקיצור, היו לי שיחות מעניינות עם ירון שחר בעת האחרונה, והן מצויות שמה, והגענו למסקנות בהרבה נושאים שיש לנו ניסיונות חיים דומים לגבי מה הממסד עושה למי שמבין מה קורה, והגענו למסקנות לגבי איך הממסד מפתח טכנולוגיה שמושתלת באדם להשתלט עליו. ודרך אגב, מי שלא יודע, פייסבוק זה לא פיתח מרק צוקרברג, שלא קוראים לו מרק צוקרברג, הוא בכלל רוקפלר. זה פותח על ידי מייק מקיבן, והוא כתב פטנטים, זה פותח על ידי מכון ברוקינגס בשנות ה-60, כחלק מדוקטרינה מפורשת של הרשתות החברתיות, ככלי לרגל אחרי אנשים בהסכמתם. זה כקונספט על. בתחילת שנות ה-70, סטיב פצ'ניק, דוקטור, למד על זה גם כן ב-MIT, כבר הפיצו את הידע מברוקינגס, אבל הם עוד לא ידעו איך זה יעבוד. כבר גם היו תפיסות בשנות ה-70 של טאבלטים, אבל הם עוד לא ידעו איך הם יעבדו, ומייק מקיבן כתב פטנטים על תוכנה, בארצות הברית יכול לעשות כזה דבר. אני מאוד נגד פטנט שהוא רק נגד על תוכנה, אני גם נגד פטנטים על מודלים עסקיים. אני רק בעד פטנטים שיש להם אפקט פיזיקלי, במיוחד אם הם גיאומטריים, כמו הפטנטים שלי. עכשיו, אתה פשוט רואה מה העניין. העניין הוא, שאני אמרתי את זה לאנשים גם כבר מספר שנים, אם אתה אוסף את כל החברות על שמו של אילון מאסק, כן, אילוז'ן מאסק, אתה רואה שאתה מקבל את תרחיש הסרט טוטל ריקול מלפני 30 שנה, כל ההיפרלופ והכל מחושמל ואנשים סייבר במכוניות מחושמלות ועיר של 15 דקות, הכל שם, פשוט הכל שם. אני חושב שזה מאוגוסט 2020, שמתי לב. טוב, חבר'ה, אני רואה שהגענו לאילון מאסק. אביתר, תסכם את המפגש היום בשלוש דקות. מצבנו קשה, ואם לא נתנער כעם, ונכריח את המנהיגות הצבאית, החברתית והמדינית. כלומר, אם לא נכריח אותם לפעול לטובתנו, ימיה של המדינה ספורים. הכוחות מבחוץ ומבפנים שפועלים נגד קיומה של המדינה הם אדירים, ויש דרך אחת לפעול נגדה, לבטל בשיטתיות על ידי לחץ המונים את הפריבילגיות של ההגמונים. יוסי, אתה רוצה להגיד משפט מסכם? כן, כן. אני חושב שישנה קורלציה בין קץ ההיסטוריה של פרנסיס פוקויאמה לבין קץ ההיסטוריה של הסכמי אוסלו כבסיס להשמדתה של מדינת ישראל בשלבים. ואנחנו חייבים להבין את זה כחלק מהתהליכים שבהם צבא הגנה לישראל לאורך 40 שנה ממלחמת לבנון הראשונה
הלך ושחק את יכולתו להכריע מלחמות. כאשר יש לנו את הוא הכריע ביום כיפור? טוב, שפט אחד רק. ובקיצור, היה תהליך מובנה של כל הרמטכ"לים כמעט, ששחקו את היכולת ההכרעה של צבא הגנה לישראל. המזל היחידי שלנו כרגע כיום, שיש לנו עדיין את צבא העם, צבא התוראים, שהוא מציל אותנו. זהו. חובסקי, אני רואה שאתה רוצה להגיד משפט אחרון. חודורקובסקי, אתה רוצה להגיד לסכם. יש לי 3 דקות. מדינה שהתחילה להילחם לא יכולה להישאר מתחת לשלטון ליברלו-דמוקרטי. צריך שבזמן המלחמה צריך להיות הגדרת המצב המלחמה, ובגלל זה שלטון שבנוי רק לניצחון. וכל היופי של שמירת המצב הטוב שעבר צריך להיגמר עד הצלחה במלחמה, ורק אחר כך לחזור לשגרה. זהו. פשיסטים מנצחים, סטלין ניצח את היטלר. אבל זה היטלר לא היה ליברלי. סליחה, היה יותר מדי ליברלי במדינה שלו. סטלין היה הרבה פחות ליברלי, בגלל זה הוא ישים את הציבור שלו על הקרניים עד שיגמרו את האויב. ואחר כך הוא לא כל כך הריד מהקרניים את הציבור הזה. בגלל זה הכל נפל. תודה רבה. ביום, במוצאי שבת הבא בשעה 8, ואני מתכנן שינוי. ומה השינוי שאני מתכנן? שינוי, אני מתכוון שיפור, שהשיחות שלנו יהיו פתוחות למועדון. אני פותח מועדון מאזינים, יהיו פתוחות למועדון, ויוכלו גם להעיר הערות ולשאול שאלות. וזה יהיה איזה מין דבר כזה מיוחד שלא נתקלתי בו אצל אחרים. אני יודע שיש כאלה שפותחים את הדיונים שישמעו אנשים, אבל פה אני רוצה גם שהם יוכלו לשאול. טוב, אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא. נעשה שהם יוכלו לשאול בתשלום, לא סתם. זה נקרא סופר צ'אטים, יש כבר את המערכת הזאת. כל, בוודאי, חברי המועדון ישלמו, משלמים 10 שקלים לחודש. זה לא מי יודע מה תשלום גבוה. כן. בהצלחה. כן. למה לא 20? למה לא 100? היצע וביקוש. היצע. היוטיוב מדרג כמה הוא מציע לקחת. אז יש 1 שקל לחודש, 2 שקלים לחודש, 10 שקלים לחודש נחשב להרבה. בסדר, קיבלתי. תראה, אני יכול להגיד לך שיש לי את פטרון, שאנשים תורמים, נגיד, נותנים כרטיס אשראי, ואחת לחודש יורד כסף. אז העזרה הממוצעת כדי לעזור לי להפעיל ולהפיק את היוטיוב זה $5 לחודש. זהו, רוב האנשים לא נותנים יותר מ$5, ואני מודה להם, אני מקווה שיהיו 10,000 איש שיתנו $5. אורי, יוטיוב ייקח שליש, אם לא 40%. אולי אתה לא יודע את זה. לא יוטיוב, זה לפני מס. אני לא מדבר על יוטיוב, אני מדבר על פטריון, זה סיפור אחר. ופטריון, זה מה שאני אומר, המערכת הזאת של יוטיוב לא אוהבים להשתמש בה, כי מתוך התרומות שיביאו לך דרך היוטיוב, יוטיוב עצמם ייקחו לפחות שליש. נראה. זה לפני מיסים. אדוני, ייקחו, מה אני יכול לעשות? אני... לעשות שדרך הפטריון ישלחו לך את השאלות, שמה אחוז מהכסף שאתה כן תקבל יהיה יותר גבוה. לא, הפטריון שולחים לי ישירות, לא דרך יוטיוב.
נכון, אני אומר, אנשים יתרמו לך בפטריון, ושם יש לך את השאלה. אז אתה תענה עליה ביוטיוב. תבדיל בין המועדון שהשתתפו בכל הדיונים, אז כבר אני אומר לכל המאזינים, תדעו לכם, הולך להיות מועדון, תיכנסו ותירשמו למועדון. רק 10 שקלים לחודש, זה אפילו פלאפל עולה הרבה יותר. אני יודע, מה עולה 10 שקלים? יש משהו שבכלל עולה 10 שקלים? מילקי. איפה, בגרמניה? לא, בגרמניה עולה כמה? הוא שקל 20. תשמע, בהצלחה אורי. בגרמניה זה הרבה, בהודו זה עולה עוד פחות. לא, יש לו בגרמניה גם חיי יהודי עולים פחות. לא, בישראל הם עולים פחות. בישראל חיי יהודי שווים $1,000,000, זה התשלום למי שמסיים אותם. טוב, אז אם ככה, אנחנו ניפגש במוצאי שבת הבא בשעה 8. כן, אני אדבר איתך בטלפון להסביר על איך יוטיוב הולכים לרמות אותך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.